אוקיי, בואו לאכול איתנו עוגיות ככה של קוקיז. יש את זה, ויש את זה. אוקיי, בואו ליצור איתנו. עומר ביקש. אוקיי, אנחנו נתחיל עם הלוטוס שלי. שזה אחת המושחתות. החלב. וואי, פשוט תפתח אותה כזה, תחזיק ככה ותחתוך לחצי. וואי. לא שמתי בזה כל כך הרבה מילוי, אבל בסדר. וואי. נטפול זה. אוי ואבוי. זה טעים. שזה נדיר. וואו. מלא. אוי, נכון זה טעים. נכון כן. מלא זה נדיר. מאוד. בוא נעבור לזה אחרת, רוצה? תראה, גם זה. לא ניתן עכשיו את כל השש עוגיות. כי... טוב, בוא נגביר את הלוטוס. נעבור לאוריו. אוריו? כן, האוריו גם מושחת. לא, עדיף קינדר. הקינדר הזה... קודם אוריו. לא, או. לא גם וגם. זה. אני הפעם פותחת. בוא נקווה שיצא מזה בכלל מילוי. כל המילוי ששמתי בזה שם. נקפא. וואו. פה יש אימא. יותר פה יש באמת מלא מילוי. שמים פה שוקולד, יושבים ושמים פה זריקה. זריקה יעשה פיתוחים. זה ליד עדי. עדי. נדיר מאוד עם החלב, בואו ניתן בלי. בואו תראו מי עזר לי להכין. הנה, זה רמוש והוא עזר לי להכין את העוגיות. זה פחות טעים בלי חלב, עם חלב יותר טעים. אימא.